אני רוצה שתבינו, כל החולים שנמצאים כאן בטיפול נמרץ באיכילוב מונשמים או על אקמו לא מחוסנים. אמרתי לי קודם, בסביבות ה-40-50, גילאי ה-40-50, כן. לא מחוסנים. היו מחוסנים, הם לא היו פה. הם לא היו פה. אדם קובע את עתידו בדבר מאוד פשוט, שהוא מחליט לא להתחסן. אפשר למנוע את זה. יש לנו פה סיפורים טרגיים ביותר, כן? של אנשים שבאמת חיו חיים מלאים. הם רוצים להעלות את זה של אקמו, אלא בואי נכין לך צעיר. עוד אחד מעלים על אקמו. עוד אישה צעירה שהגיעה לפה והידרדרה, הונשמה מיידית. וכרגע, בהחלטה של בוקר, חבר'ה, לכו להתחסן, ותודה לצוותים הרפואיים שעושים כאן כבר מעל שנה וחצי, אתם במלחמה יומיומית. לגמרי.